יגאל בן משה ואילי בן שבת. אילי בן שבת המוכר כצאצא מספר 2. תפדלו ברקע ואחרי זה אילי תן. שנינו בני שם, אין השם ולא השם. שם, שם, שנינו בני שם, אני נושם, אתה נושם. שם, אתה אומר לבן, אני אומר שחור. אתה חושב פחדן, אני חושב גיבור. זרוע על גבעה, שוכב בתוך הבור. ועם האדמה, עייפה כבר מלראות. שם, שנינו בני שם, אין השם ולא השם. מטוב ומהרע, בארץ הגזרה, בארץ יש ברירה. בעורק הכחול זורם אותו הדם, העצב והשכול של שנינו בן אדם. שם, שנינו בני שם, אין השם ולא השם. שם, שם, שנינו בני שם, אני נושם, אתה נושם. שם, והמילה אויב, והמילה אוהב, קרובות עכשיו כל כך, קרובות שזה כואב. שם, אתה אומר פחדן, אני אומר גיבור. אתה זרוע על גבעה, שוכב בתוך הבור. ועם האדמה, עייפה כבר מלראות. שם, שנינו בני שם, אין השם ולא השם. שם, שם, שנינו בני שם, אני נושם, אתה נושם. תודה לאילי ותודה ליגאל. זה היה פתיח יותר ממושלם לנושא של הדיבור שלי. אנחנו נתחיל רגוע ונגביר. בדיוק.
אבל אני מבקש לשחרר, אנחנו מנסים לדבר על מצב תיאורטי, כן? ואחרי זה נראה מה קרה לו. זו הייתה הרצאה שלי בשנה שעברה. ישבה פה פרופסור פרידמן, נוירו-בלשנית, ישבו פה עוד כמה חבר'ה מתחום השפה, ורטטתי מבפנים, והעזתי להגיד מה שאמרתי. יש פה טענה מסודרת, מבוססת ומוקלטת, בנושא מה קורה כשאנחנו משתמשים בשפה העברית שימוש קולי. מה קורה לנו כקבוצה? טענתי עוד טענה נוספת על השארת השורש, שאנחנו כולנו רגילים בחיפוש אטימולוגי של משמעויות, לצירופי אותיות, לחפש בעברית, בשפות שמיות בכלל, לחפש איזשהו שורש בעבר. טענתי על זה ארוכות, אני לא הולך לחזור על זה. הטענות פה שעלו הפריעו לכמה בלשנים מהבלשנות הדיאכרונית, שאוהבים לחפש אטימולוגיה וללכת אחורה בזמן, עד כדי שאחד מהם אמר לי, תשמע, עזוב, אל תטען טיעון כזה דרסטי, טוטלי, עם סימני קריאה. הוא תייג את זה בתור השערת בן שבת, זה דווקא עזר לי. אז האם אתם רוצים לשמוע את ההרצאה שהיא הפתיח, היא המצע הרעיוני למה שאני הולך לברבר פה היום, אז תעשו גוגל השערת בן שבת ותשבו, תראו גם את סוכרי היפה בהתחלה נותן פתיח חמוד, וזהו. אז בואו נלך עם זה. מהטענה התיאורטית בנושא השפה, זה מקור הבעירה, הסקרנות הפנימית שהיא כבר הרבה שנים, עשרות שנים, השפה העברית בכלל, שמיות בפרט. בואו ננסה לדמיין מרחב שהוא יושב על זה, כן? אנחנו נטען עכשיו סדרת טענות, אחרי זה נגזור מהם תהליכי, זאת אומרת, איך פורטים את זה בפועל, ובואו נלך. ניקח את השפות השמיות האחיות, עברית וערבית, בהתבסס על הטענה שיש ייחוד לשפה שמית, בגלל איך שהיא בנויה, שהיא מקודדת ערכים ועוד כמה תובנות מעצם השימוש בה. כותרת ההרצאה, אם אתם לא זוכרים לפני שנייה, הייתה חילון והדתה בשפת אשטג. זאת אומרת, יש איזו טענה סמויה, שמעצם זה שאנחנו מדברים עברית או ערבית, אנחנו הופכים להיות נשאים לסט ערכים מסוים, באופן שהוא די שקול אפילו לקיום מצוות דת. כמו שאמר מאיר אריאל, בסוף כל משפט שאנחנו אומרים בעברית, יושב דוס מפוני בז'. גם אם אנחנו חילונים גמורים, אנחנו מדברים בשפה הזו, קוראים לנו דברים, מפעלים בנו ערכים מסוימים, לרוב בצורה סבלימינלית, בדרך כלל זה גם, יש גם שזה מודע. עכשיו בואו ניקח את זה. השפות, אנחנו נקרא ביחד, כמה טענות קצרות ואחרי זה. השפות השמיות השימושיות, ערבית ועברית, מתייחדות. סליחה, כותרת ההרצאה היום, טיול לארץ שם. אנחנו עכשיו בטיול, חבר'ה, טיול שנתי, טיול לארץ שם. השפות השמיות, דמיינו, תריצו בראש, ארץ שם. אל תחשבו כנענים אבל, זה דיבור אחר. השפות השמיות השימושיות, ערבית ועברית, מתייחדות בחוקיות פנימית קרובה מאוד, שגורמת להטמעה ערכית דומה במשתמש. טענה נוספת, כך, מתקיימת בין אנשים שחושבים ודוברים בשפות אלו קרבה איכותית במרחבי הבחירה, העולה על השוני התרבותי, מולידה אפשרות לקיום זהות אם משותפת וייחודית. עוד פעם, אני לא מדבר על זהות דביקה שאפשר לייחס אותה לגנטיקה כמו מזרחי, אשכנזי וכאלה, למרות מה שמאיר אמור אומר שהוא רוצה לקשור את זה לדברים אחרים, רק לסוציולוגיה. זהות אם רופפת יותר, אבל הנוכחת. זאת אומרת, זה שאני מדבר עברית, והשכן שלי אחמד חוואמדה מדבר ערבית בהר חברון, נוצר בינינו איזשהו בסיס לזהות ששנינו מרגישים השתייכות אליה. שאם אנחנו ניפגש המקרה בברלין, אנחנו נתחבק לפני שנראה, אפילו שאנחנו יכולים להיות יריבים, אידאיים, פוליטית, ככה או ככה. הזהות הזו, אם אנחנו רוצים לקדם אותה, אם נאמר ואנחנו אומרים, וואלה, הזהות הזו נוכחת, אנחנו מרגישים שיש איזו קרבה, מאיזה שאנחנו מדברים עברית וערבית, היא תהיה מוחשית ביצירתו של מרחב השתייכות תועלתי. אחד, עברי ערבי שקיומו אינו מותנה בהסדרים מדיניים, אבל בעצם היותו נוכח, הוא ישפיע ברכה על עיצובם באופיים המעשי. זאת אומרת, ההצעה פה היא, חבר'ה, בואו ניקח את הדבר הלא מחייב הזה, הזהות השמית הזו, שאגב יוני נגע בה מהצד הבלשני
שאחד שחוקר ערבית וחוקר סוציולוגית את ההתנהגויות של דוברי שפות במרחב הזה. כשתהיה זהות כזו נוכחת, אמיתית, עזבו עכשיו איך יסרטטו את הפוליטיקה, את הקווים, 2 מדינות, 4 מדינות, קונפדרציה, כל מיני הסדרים. אני הולך עכשיו על השלב לפני שמה שעושים אצלנו ב50 שנה האחרונות מנסים לבחור מסגרת לתמונה, אבל אף אחד לא מצייר תמונה. אין לא מציירים תמונה, מתעסקים עם מסגרות התמונה, אם זה יהיה פספרטו, אם יהיה ככה, אם יהיה משולח. אף אחד לא לוקח את הקנבס ועושה את הציור עצמו, איך יראה הציור, איך יראו החיים. אז לשם אנחנו הולכים. ונאמר, ובאמת, מישהו שמע אותנו איפשהו בשמיים, והצעות להנדסת המרחב, נפתח איזה חלון, קיבלנו לידינו לתכנן מציאות של מרחב השתייכות תועלתי. מה זה דורש? על המציאות הזאת, שאנחנו הולכים לתכנן אותה, היא צריכה לנבוע ולנהוג בטבעיות מתוך המכנה המשותף המהותי, לכל עמי האזור באופן שייצור ייחוד אותנטי. ייחוד אותנטי, זה חשוב, זאת אומרת, סוג של בידול. אנחנו לא סתם איזה משהו אמורפי שיכול להיות בכל מקום, אלא זה שייך. המציאות הזו חייבת לקחת בחשבון את הקיום של ישויות מדיניות שונות, במרחב חקיקה, במרחב שיש לו שדות חקיקה שונים. זאת אומרת, אנחנו עדיין לא באחרית הימים שהכל יסתדר. יש פה איזה מרחב דינים מחוקים שקוראים לו רשות פלסטינית, ויש מדינת ישראל, ויש ירדן, ויש כל מיני חקיקה בינלאומית. זה צריך לחיות עם הכל. המציאות הזו צריכה לסממני התגלמות. מוחשיים. זאת אומרת, לא משהו כן, אנחנו שייכים לגזע השמי, לעם השמי, זהות שמית, נברבר קצת, נעשה ערבים בצוותא ביחד. שיבחינו אותם מאידיאולוגיות מופשטות ויתנו לפרטים שחיים במימד השתייכות, שיש בו ממש ואף תועלת מיידית. אני מאמין בתועלת. ה-what's in it for me לא רק ברמה הנמוכה, בכל הרמות, נותן לי גם זהות, גם תמריצים. המציאות הזו חייבת להתקיים בסביבת קונפליקטים מדיניים שטרם נפתרו, להיות ברת קיום עם רמת שיתוף פעולה מדיני לא אופטימלית. זאת אומרת שאפשר כבר מחר בוקר להניע ולהתחיל ללכת. טוב, אז זה מה שהצענו. יש לזוגתי היקרה טל, חברה שקוראים לה תמי הראל, אלופת העולם בגרפיקה ועיצוב ועריכה גרפית ממשפחה, שזה מה שהם עושים. היא טוענת שזה הלוגו הכי מכוער בעולם. שין בעברית, מם בערבית. השין בעברית, מם בערבית. אז היה שבא לי לפני 30 שנה. אמרתי, וואלה, שמי ששם לב, זה ככה הלוגו שלי גם בפייסבוק. הרבה מסתלבטים עליי בגלל זה, אבל לא אכפת לי כי אני נאמן ואני מסורתי. עכשיו, ואז אתם אומרים, בוא נשחק עם זה. קודם כל ניתן למרחב הזה, ניתן לו פרצוף. כן? ואז נרוץ על כל מיני כאלה קריאייטיב. וזה, אגב, זה עשה לי איזה חבר ממרוקו באתר פייבר. גרפיקאי ממרוקו, מכירים פייבר? אחלה אתר, מי שרוצה כל מיני עיצובים על המקום און ספוט. משלמים כמה דולרים, מקבלים בחזרה, וזה כל מיני מתגלגל ויורד. יש יותר מכוערים, יש יותר זורמים, יש טיפה שבאה מהשמיים. ניתן לזה ביטוי, ניתן לזה גוף למרחב הזה שלנו. הוא, כן, יש לו השפעות, בדלו. הנה. אז יש, זה בא מפה ובא משם ומזרח מערב. עכשיו, כמה שאני מדבר איתו יותר עף על עצמו, עושה דברים יותר... זה... הנה. טלי, תגידי לתמי ש... זה הכיוון. אחרי כך חשוב מה שאמרת. שלום, הזמן לשאלות. איפה חשבת על זה? זה במקלחת. לא, הדיזיין הראשוני. עכשיו שאני רואה, אני מבין. אוקיי, יפה. אוקיי, אז גם אתה עם תמי במפלגה. כן, אז זה הקטע. ניתן לזה צורה. אחרי שניתן לזה צורה, מה זה מזכיר למישהו? עכשיו נתחיל לדבר תכלס, כאילו. עכשיו אנחנו בענייני תכלס. יש לנו לוגו, שאנחנו רוצים כל מיני כלים שיתמרצו את המרחב הזה. כן? אז זה קרן, וזה אחלה רעיון, קרן שם. קרן שפע כזאת, שהיא, יש כל מיני סוגי מטבע, אפילו רואים שם את צח בו המלך. יש לה כמה קריטריונים לקרן הזו. היא לא באה ונותנת, כי יש הרבה קרנות נותנות כספים. היא קודם כל מחפשת דבר שאף קרן לא מחפשת, שיתוף מובהק של צד עברי וצד ערבי במיזם. קודם כל, יעני, אנחנו לא מחפשים כלכלת שלום במרכאות של ראיס ישראלי שלקח מפעל בירדן בשכר רעב, או
מייצר בשטחים בטקסטיל עם פועלים שהם לא מקבלים כסף או חצי כסף או רבע כסף, אלא מחפש שיתוף מובהק של צד עברי וצד ערבי במיזם. הוא צריך הוכחת קיימות למיזם, יש לה כמה קריטריונים לקרן, וטוב שהיא תהיה במרחב המזרח התיכון של המיזם. כשאני אומר מיזם, זה לא רק מה שאנחנו רגילים מכלכלה, מיזמים עם business plan ו-revenue forecast ו-projection, גם מיזמים חברתיים, תרבותיים, מחקריים, נכון מחקר. הקרן מורכבת מהון עסקי, מגויס כנגד הבטחת תשואה וגם הון תורמות. יש הון שלא מחפש revenue, שלא מחפש לראות חזרה תשואות. יש כסף שבא כדי do good מה שנקרא. במכון הזה הושקעו שתי קרנות של do good, אחד של איקה שהקים אותה, נדמה לי הברון הירש, ואחד פורטר, איזה do good בריטי, שאשתו דיים שירלי פורטר, שמה פה $1,000,000 ומשהו בקירות. אני לא רוצה כסף חזרה, תנו לי שלט קטן פה, אז בסדר. אז הקרן יכולה לאגם שני סוגי כספים כדי לתת תשובה לרצונות אותנטיים מסוג שונה. זה הקריטריונים. אנחנו צריכים עוד כמה דברים. איפה חקלאי? דניאל, אתה תאשר עם אני זה. צריך רגולציה קצת, אבל לא להתחיל להפוך את העולם, לייצר מסגרת חקיקה שצריך להפוך את העולם בשבילה, אלא בכל אחת מהמדינות שקשורות בהסכמי שלום, נאמר, או בלי הסכמי שלום אפילו, שמרשות את הדבר הזה לפעול בשטחן. למשל אצלנו להכניס תיקון לחוק עידוד השקעות הון. מה זה חוק עידוד השקעות הון? באה המדינה ואומרת, אני רוצה שיהיה תעסוקה בנגב, אני מתמרצת יזמים שהולכים לנגב ונותנת להם פטור ממס הכנסה, מענק, כל מיני מתנות. עכשיו במסגרת הקריטריונים של אותה קרן יהיה לה חוק תיקון עידוד השקעות הון שיוכר, יופי, שיוכר אלמנט שיתוף מובהק בין צד עברי לצד ערבי. תבוא פרויקט משותף, לא משנה איפה אתה מקבל את הפטור מהמס. אפשרות לרשום ישויות עסקיות ועמותות משותפות כענף ייחודי. אנחנו צריכים תמיכה של תשתית תקשורת פיזית תומכת. אם אנחנו רוצים מרחב כזה שמי, צריך שיהיה אפשרות לתקשר. אני לא אומר את המילה ווב שכולנו כאן היום מכירים ויודעים. עוד כמה דברים. גם נגיע לזה אחר כך למה בחרתי במילה הזו ולא חברת רשת, כמו שאנחנו נשמע הרצאה מרתקת על מדינת רשת עוד ממש אחריי מניו יורק. אנחנו צריכים מאפייני זהות מבודלת. כמו למשל סיומת אינטרנטית ייחודית, TLD, מכירים את ה-TLD? הסוף של ה.com, .org, .זה, שיהיה .שם. כן? יש .us, שיהיה .שם. כל מיזם משותף, זה הקריטריון היחיד. היום, אתה יודע, החברות שעושות את הרישומי TLD, יש להם קריטריונים. אתה לא יכול להיות ביזנס שפותח ב.org. צריך להיות לרוב עמותה. כן? אותו דבר, מיזם משותף, .שם, למשל. סממן השתייכות. מחקר, לבסס את הטענה, אנחנו רוצים מחקר. שאנחנו לא נשמע הוזים והזויים בעלמא, ארץ שם, לבסס אותה במחקר. אלה הכיוונים, הפרויקטים, איך לתמרץ אותה. ועכשיו, זה. עכשיו אנחנו במנהרת הזמן קופצים לאחור. אנחנו בכמה? 2019. אנחנו הולכים אחורה במנהרת הזמן לשנת 1992. רבין נבחר, ועבדכם הנאמן מנסה להוליד את קרן שם. כאיזו יזמות שבאה מאותה הזיה המחקרית שלי על השפה ומנגנוני מרחבי משמעות בשפה העברית והערבית, ואז אני מתחיל להשתגע. הדיזיינר שראיתם של קרן, הדיזיין הזה שראיתם של קרן שפע כזאתי, זה דיזיין שבניתי אותו שלם. בניתי דיזיין שלם של קרן באמצעות ובהתייעצות עם כל מיני חברים טובים ממשרדים. אז נעזרתי בבוז'י הרצוג, מהרצוג פוקס נאמן נתן יד, ממשרד רואה חשבון קסלמן, אבי ברגר, משרד יוסי שחק, עוד כמה חבר'ה, כמה הוגים, כמה עורכי עיתונים ערבים שפתחו לי את הספר טלפוני של להתחיל לגייס אנשים, וגייסתי אנשים לפרזידיום של הקרן, לוועדת השקעות של הקרן,
כל החבר'ה האלה הסכימו פורמלית להיות בפרזידיום של הקרן. אתם רואים פה משמאל למעלה לימין, השייח עבדאללה נימר דרוויש על העיר חמם, כולם פה כמעט על העיר חמם, סליחה שלא רוצה לפגוע באף אחד. וואלה. כולם. מי? לוטפי משעור גם. העורך של הסינר, לוטפי משעור. בקיצור, הבחור הזה, עבדאללה נימר דרוויש, אחד הקולות החכמים, השפויים, שהנהיגו את התנועה האסלאמית בשכל, לאורך שנים, לא היה משתף פעולה עם המשטר הזה או הזה, כי עוד לא היה זה משטר האחר. ישעיהו ליבוביץ' 3-4 פגישות אצלו בבית, כל הזמן היה שוכח מחדש. שאלה אחת הייתה לו בראש, תגיד לי, אתה ירושלמי? אתה ירושלמי? זה, ישעיהו ליבוביץ', זה מה שהפריע לו, אם אני ירושלמי או לא ירושלמי, אבל הוא הסכים להיות בקרן. המשורר, סמיח אל-קאסם, בצד ימין למעלה, עורך העיתון הערבי, אסכול אל-ערב, שישב בנצרת. אורי לוברני, היה איזשהו לינק שאיתו התחלתי ללשכה של רבין. רבין נבחר ביוני 92, אני מזכיר לנו. אורי לוברני היה מהקרישים הוותיקים, היה נגיש לכולם, אבל הוא היה קצת חטיאר, הוא הסכים להיות בפרזידיום של הקרן. למטה, המשורר, אמיר חביבי. בני גאון, מאוד שמח, אז הצטרף ליוזמה מרחבית, עברית, ערבית. לוטפי משעור, הזכרתי אותו, עורך עיתון הסינר, עזר לי המון עם קשרים עדכניים. לובה אליאב, ופייסל חוסייני, שהכרתי אותו בתור אבו אל-עבד. לקח לי איזה 3 פגישות להבין שקוראים לו אבו אל-עבד, שהוא קרא לבן שלו על שם עבד אל-קאדר אל-חוסייני. ואני זוכר שאז, עוד לא הייתי כזה, לא הייתי שמאלני, אז זה הציק לי קצת. אבו אל-עבד, זאת אומרת שהוא עבד אל-קאדר אל-חוסייני, זה שלמדנו לבגרות להיסטוריה. חבר'ה, אני מדבר איתכם עליי 30 שנה. כן? זה הפרזידיום, היו עוד איזה 20 שמות. וואלה, העניינים מתחילים לרוץ, מתעניינים בזה אנשים בעולם. בנק אל-עלמי, ה-World Bank, אני אגדיל טיפה, הם רואים, שמחים שאני משתף אותם בסקיצה של קרן שם, הם חושבים שזה מאוד חשוב, the objectives of the proposed initiative are indeed laudable in that context, והתחלתי דיאלוג עם הבנק העולמי איך לפרוט את זה לפרוטות, וזה הגיע למשרד ראש הממשלה, השתבח שמו, איתן הבר, שיהיה בריא, אינשאללה, היה אז המוציא והמביא והרעלה של רבין, ראש הממשלה קיבל וקרא את הפנייה שלך בעניין קרן שם, הורה להעביר את הפנייה לטיפול שר האוצר ונגיד בנק ישראל, את התשובה תקבל, הוא נכנס לפסים, רבין או שזרק או ששלח דברים לנגיד ולבייגה, כל מה שהריח לו מכסף, הנגיד ובייגה יגידו לי מה לעשות עם זה. אז מהצד של בייגה זה היה אהוד, לא יודע אם ראיתם עדיין, אהוד קופמן, הנה אהוד קופמן, רשות ההשקעות משרד האוצר, הם מברכים על זה וכן הלאה, זה ממש טוב והכל, נגדיל את זה טיפה, הם מחכים לתשקיף לקרן, וואלה זה נכנס לתלם. חבר'ה, שנהיה בתמונה, אני מדבר לפני אוסלו, אין אוסלו, אין עדיין אוסלו, אנחנו נמצאים עכשיו משהו כמו, התחלתי שנה ומשהו לפני אוסלו, עכשיו זה 7 חודשים לפני אוסלו. הם מחכים שאני אעשה תשקיף של הקרן. זו הייתה תשובת האוצר למשרד ראש הממשלה, תשובה שבנק ישראל הייתה משהו דומה. ואז זה הרציונל. מה שאתם רואים עכשיו זה איזושהי צומת משמעותית בחיי המיזם הזה, אתם יכולים לקרוא. דודו רוצה לגייס $3 מיליארד, בקרן שם ישראלית ערבית, מקים, מומחה, התמחיתי במימון בינלאומי אז, מייעד את תמורת ההנפקה, בקיצור, המשפטים האחרונים, העניין הגיע לראש הממשלה, שהעביר את הנושא לטיפולם של נגיד בנק ישראל ושר האוצר, גם בתוניס יודעים ומסכימים. 4 המילים האחרונות, זה התפרסם לא סתם באיזה הערת שוליים, זה התפרסם בעיתון גלובס. גלובס, אם אתם יודעים, בשנות ה-90 זה היה הוונאבי של וול סטריט ג'ורנל. הדפיסו על נייר ורוד, כזה זה, רציני, עסקים, שמות גדולים, המילה טייקון עוד לא הייתה, אבל זה גלובס היה עיתון רציני. 3 עמודים עם כפולת שער אמצעי, רציני, 4 המילים האחרונות עשו מהומת אלוהים. זה חצי שנה לפני אוסלו. וכאן מספרים שם בכתבה, גם מי שירצה יש את העותקים שלה, תוכלו לקרוא, זה מעניין.
פייסל, כמאל חוסייני, הרעלה שמנהיגה שבשטחים, גם חבר'ה מעזה היו פה, מנסור השאווה, כלכלן סמיר חלילה, כתבה מפורטת, לא סתם, הנה, אתם רואים את הפרונט פייג' של המגזין גלובס, אני מגדיל את זה, קרן שם, $3 מיליארד, המנוף הכלכלי לביסוס הסכם מדיני. יענו, יש פה פרויקט, זה אמיתי, זה רציני, שימו לב לתאריך למעלה, אתם רואים פה, 23 באפריל 93, מי שזוכר, אוסלו פרץ בספטמבר 93. פה זה מספר, קרן שם, ישראלית ערבית, זה אני. וזה, זה הוא. זה שמה, חבר'ה, כפיים למישאל שעומד על הסאונד. מה שנקרא, והקופירייט של הצילום החתרני הזה, הצלמת רבה איתי, העורך רבה איתי, לא, שום דבר, אני מוכן כתבה רק עם הצילום. וזהו. כל הפרצופים היפים שאתם רואים פה, אחד מהם מתבטא בכתב שהוא תומך ומעוניין בקרן, וזה לא סתם אנשים. זה ז'ק עטלי, מי שזוכר, הבנק לפיתוח מזרח אירופה, לוברני, הזכרנו קודם, חוסייני, עם המילים עוד פעם, אישור מתוניס, זה המילים שעשו חלחלה במשרד החוץ. רעידת אדמה במשרד החוץ. לא הבנתי למה, לא ידעתי כלום, אף אחד לא ידע על אוסלו כלום. מיטראן, באמצעות הקונסול ז'אן דה גינייסטי, זה שיושב בקונסוליה היפהפייה בירושלים שתופסת נדל"ן מטורף, העביר לי את המסר ממיטראן, גם מקיסינג'ר, הסכים, דירקטוריון כבוד. פה זה שמתארים את ההגות של יעני פילוסוף בן 29-30. אני כזה עושה לעצמי, אנחנו מטיילים בארץ שם עכשיו חבר'ה. מהמאבק תרבויות, מזרח מערב, מביאים את יחס האשכנזים הספרדים ואחרי זה לערבים. הדרישה לשטחית תמורת שלום, המצאה הישראלית שווקה לערבים, מהווה היום לכאורה תביעתם הראשית, השלום עם הערבים לא יצליח אם יוסדר בחוזה. בקיצור, אני אף מטבל כל מיני משפטים מוויטגנשטיין וקירקגור, והעיתונאי מאוד התרשם. אבל זו הייתה כתבה כזאת שהראתה פרויקט. וזה הגיע למשרד החוץ. ואז הגיע משרד החוץ. מי שזוכר משרד החוץ, 1992, רבין נבחר ביוני, פרס נכנס להקפאה עמוקה בפריזר, לא יצא משם, עד אוסלו. לא יצא. זה היה הסוג של הריטליישן של רבין, אחרי שנים של זה, והוא השאיר אותו שם. אבל אז, אחרי פרסום הכתבה, ומבלי שאף אחד ביקש, ומלכתחילה, אם איתן לאבר היה לי סיכום שהם לא מעבירים למשרד החוץ, הוא גם לא רצה להעביר למשרד החוץ כלום. הוא נתן למשרד החוץ להתעסק עם הוועדה המולטילטרלית, כל מיני פטנטים, מישהו מכם זוכר, אחרי ועידת מדריד המציאו איזה ועדות. מוועידת מדריד של דוד לוי, יזם ורקח, ולא קיבל קרדיט, ב-91 עד אוסלו לא עשו כלום, ברברו, אליקים רובינשטיין ישב ודיבר באיזה ועדה כזו, והוא דיבר בוועדה אחרת, לא עשו שום דבר, אבל זה היה חיים משרד החוץ. ואז אני מקבל את המכתב הזה באופן מוזר, לא תיאמנו ולא ביקשתי מאיתן לאבר משרד החוץ, ואז אני במכתב עם כמה שקרים, או לא הבנתי איך כל הדיבור שלי מאיתן לאבר פתאום משתנה. 3 שקרים, רעיונות, זה כבר לא תשקיף רציני, כמו שמשרד האוצר רואה, זה כבר לא קרן להנפיק מחר בבוקר ולגייס ולעשות, ולשנות את מרחב המזרח התיכון, ולהנכיח זהות, זה פתאום נהיה רעיונות, זה פתאום נהיה כלכלי, וזה ממש לא כלכלי, זאת אומרת, זה כלכלי, כן, אבל זה סוג של תמריץ לקיום אחר, לקיימות אחרת. ויעמדו עמכם בקשר, הנה פה למטה, יעמדו עמכם בקשר. מה זה יעמדו עמכם בקשר? יעמדו עמכם בקשר היה פתאום לקבל ביקורים, טלפונים מוזרים, מכל מיני חבר'ה ממשרד החוץ. זה התחיל בהתחלה באיזה טלפון נחמד ממישהי, נדמה לי מהמחלקה לתכנון מדיני משרד החוץ. תשמע, זה לא קצת פרימצ'ור, זה לא, אולי תעזוב את המיזם הזה כרגע, אנחנו נהיה איתך פול און, שזה יתגבש וזה וכאלה. אני אמרתי, לא תודה, זה כבר פרויקט רץ. אחרי זה אני מקבל
עוד טלפון עם מישהו עם קול חמור סבר, שאומר לי, תשמע, יש פה, אתה נפגש עם כל מיני נציגים של אש"ף, הבנו, כזה משמיע לי, כזה, לא בריא לך. והשיא היה שמגיע, מזמן אותי יום אחד לפגישה, בחור בשם אמיר המגיד, במסעדת אימא בירושלים, אם אתם זוכרים, זה היה ממש כמו משרד החוץ, יושבים, ואז אמירם אומר לי, תראה, אז לא, בלי הסברים, תעצור את הפרויקט. לא רוצה להסביר לך, הוא בא עם איזה מישהו מלווה, ואיזה בחור שישב בפינה של המסעדה, מסתכל עליהם ומתאים כאלה, תעצור את הפרויקט, עזוב, תחכה כמה חודשים, אני לא יכול להגיד לך למה, תחכה, אבל תעצור עכשיו. בסדר, לא הסכמתי. עברו חודשיים, 3, ואז הדבר הזה קרה. וזה מילא, התחילו כל מיני, התחילה מהומת אלוהים של אוסלו, ויותר גרוע מזה התחילו הדברים האלה, כל מיני פרסים וטקסים, ופתאום הפול ווליום הזה שם מיסוך על הכל. פתאום אין כלום. פתאום כל החבר'ה שהייתי יום יום איתם בקשר, משרד האוצר, בנק ישראל, מהגורמים בתחום האזרחי, שתמכו בקידום, פתאום הכל כזה נכנס. השלום הגיע, מה עכשיו אנחנו מתעסקים ביזמויות, בקרנות, בערבים עברים, הגיע השלום סוף סוף. והשלום הזה קיבל, השלום הזה מעבר לפרסים ולכיף ולנחמדות, הוא יצק תובנות שאי אפשר לעשות תחתן כלום, פשוט כלום. התובנה המרכזית בעיניי שהוא יצק, זה לא מזמן הכותרת המעבולה הזו, הוא יצק תובנה שכל מה שקשור למיזמים משותפים, עברים ערבים, כלכלה משותפת, זה לא עכשיו, זה פירות השלום. יענו, זה postponed, זה אחרית הימים. אנחנו קודם נפתור את הבעיות בינינו. קודם נסכים וכאלה ונעשה שטח A ושטח B וקודם ייכנסו כל החיילים ממשרד ראש הממשלה, משרד הביטחון ויהנדסו את ההסכם הזה. והנה, והשלום יהיה ככה. זאת אומרת, אנחנו, כל מה שאתה דיברת ועבדת וזה, והקרן שאפשר לעשות את הדברים, והממשלה לא מחויבת כלום, אנחנו מגייסים כספים בכל מיני מקומות, זה יחכה. ומתי זה יחכה? אנחנו עכשיו בעניינים אחרים, וזה יצר כל מיני הבנות שקיימות עד היום ויותר חמור. יותר חמור במובן שמישהו מכם פועל עם ערבים, או עם פלסטינים, או עם כל ישות, אפילו עם ירדנים היום, הוא יודע שהוא צריך לעשות את זה בשושו, בסתר. למה על השולחן זה כבר סלאם איכתיסאדי, וסלאם איכתיסאדי ממנוע. שלום כלכלי לא. אנחנו נפל סלאם ווטני, נכון לינדה? שלום, אנחנו צריכים שלום בין מדינות. לפני שיש שלום בין מדינות, אל תדבר איתנו, אתה לא תצייר את התמונה שמך משותף, אתה תחכה לה, נגמור את המסגרת. אבל בזמן ביניים הזה זה לא שלא קוראים דברים אחרים. אני לא עצרתי עם אכזבה וצער עצום, דברים התחילו לקרות בצורה לא נחמדה במרחב הזה. אבל המשכתי, אמרתי, תשמע, קרן לא, זוכרים מה דיברנו קודם? תאגיד תקשורת מרחבים שותף. אז זה מה שניסיתי, עוד לא, המילה אינטרנט לא רצה כזה, HTML כזה, היה BBSים, היה כל מיני כאלה. אמרנו, תשמע, צריך אולי נעשה את תאגיד תקשורת מרחבים משותף. נלך לצ'פטר B של התוכנית הגדולה, איך עושים תאגיד תקשורת מרחבים משותף? הולכים לחברה הכי גדולה בארץ, חברת בזק, תאגיד תקשורת ממשלתי, ואומרים, משכנעים, בחור חמוד שהיה שם מנהל, איציק קאול, יצחק קאול, בוא, יש עכשיו השלום הגיע, נכון? בוא נעשה תאגיד תקשורת מרחבים משותף. אז יש פה איזה קטע באנגלית, נגדיל טיפה, Telecommunication in the area, ובהמשך לפגישות שנערכו עם דוד בן שבת, באוקטובר 93, שימו לב, זה כבר אחרי שהתפוצץ אוסלו, אנחנו רואים בחיוב הקמה של תאגיד תקשורת מרחבים משותף, הפרינסיפלס, אנחנו נגדיר אותם אחר כך. לא סתם מכתב ממנכ"ל בזק חברה ממשלתית, הוא גם מתחייב לממן את המיזם הזה, את ההקמה של התאגיד. עכשיו, מה זה תאגיד ישראלי, פלסטיני, ירדני? חדי עין, ישימו לב, מה השם שכתוב למעלה בצד שמאל? מוחמד שטאיה. מי זה מוחמד שטאיה היום? ראש הממשלה. סחיח. זה מוחמד שטאיה,
אז הוא היה מרצה לכלכלה באל-נג'אח, בשכם, באוניברסיטה, כזה לא מאש"ף, לא מהמסדרונות שם, לא מהחבר'ה של אוריינט האוס, הוא היה כזה, היו נותנים לו תוכניות עסקיות לעבור עליהן וכאלה, ומדי פעם כאמל חוסייני, הדודן של פייסל, אמר לי, תשמע, דבר עם מוחמד שטאיה. מוחמד שטאיה, בגלל המכתב הזה, שהלך איתו לאש"ף, חבר'ה, תראו, חברה ממשלתית ישראלית רוצה לעשות איתנו משהו. הוא התחיל להתקדם במסדרונות האש"ף. והיום הוא ראש הממשלה הפלסטיני, המכתב הזה. אז זה מוחמד שטאיה. ואז אני מתחיל לקבל את הריקושט, אנחנו עדיין בטיול, חבר'ה, בריקושט, מהצד הפלסטיני של התובנה הרעה והמטומטמת שאוסלו צרב, של פירות השלום, אחר כך. קודם כל בואו נעשה שלום. אז מי חתום למטה? דוקטור עלי שעד. דוקטור עלי שעד הוא הבן של נביל שעד. הוא אז היה אסיסטנט דפיוטי מיניסטר למיניסטרי אוף פלנינג and אינטרנשיונל קואופריישן על הרעיון של הצעה לתאגיד תקשורת מרחבי משותף. מה הוא אומר? עוד פעם ה-give and take הזה. כאילו שאני המדינה, או... אני אומר, בוא, הצעה לתאגיד. הוא אומר, I would like to inform you that the Palestinian Authority do not object to participate in the partnership for regional telecommunication, but before we meet together to discuss the details and specifics regarding this project and our participation in it, please be informed that this approval of participation is conditioned by a Palestinian-Israeli agreement that would entitle us to have our own gateway station. אני יזם קטן, הוא משתמש בי וברעיון הזה שהסכימו עליו כולם, גם בממשלה אצלנו חברה ממשלתית, לשים תנאי. יענו הוא, האכתיסאדי לא מעניין אותו, הוא מדבר על הוואטני. מה זה gateway station? בשפה אחרת, area code. יענו, הזהות הלאומית הפלסטינית לא תקרום עור וגידים אם לא יהיה להם area code 00970 כמו שיש היום. יענו, למה ישראל יש להם 972? אנחנו מדינה ואנחנו רוצים area code. ובלי area code עצמאי, תשכחו מלעשות משהו משותף. אוקיי, אמרתי, לא רוצים קרן, לא רוצים תאגיד תקשורת, זה יקרה יום אחד. רס בן אנו זה יקרה כי אין ברירה. בינתיים נעשה מיזמים. ניזום, יזמויות, חדשות. שנותנות, שעושות את, מיזמים שיתאימו כאובייקט השקעה של קרן כזו. זאת אומרת, אתה ברבר על קרן, תראה דוגמאות, מה צריך כסף מקרן כזו. יש בהר חברון רוח, הרבה רוח, אזור מאוד רוחני בכלל, אבל יש איזושהי רוח שאפשר לעשות ממנה הרווסטינג לאנרגיה מתחדשת בטורבינות. וזו רוח עקבית, יציבה, מאזימות יפה, התמונה לא מהר חברון, זה מודל ההמחשה, טורבינות, פורפרה, ובאמת, מיזם אמיתי, לא לפני הרבה שנים, התחיל לקרום עור וגידים, נוסדה חברה בשם Mountain Winds Limited, בחברה הזאת נכנסו כל מיני חבר'ה פלסטינים גם, בדרך לא דרך. בעלי קרקע מדרום הר חברון, פלסטינים, הסכימו שעל שטחם יוצבו טורבינות. יעמידו טורבינות שיעשו קציר רוח. טורבינה זה אלמנט ענק וגדול, אבל הוא תפיסת שטח שלו מאוד קטנה. זה ממש לא דומה לפאנלים סולאריים. אפשר להשתמש בקרקע גם אחר כך. החברה הזאת היא גרד חסן, זו חברה בריטית, שהיא עושה בכל העולם פיזיביליטי לחוות רוח. החברה הזו הלכה ובדקה, ניבאתי ממש, יש המון דאטה, יש מחקר כזה על האפשרות לעשות חוות רוח בהר חברון. הם נותנים הסכמה שמתאים האזור מבחינת הקונסיסטנטיות של הוקטור של הרוח, העוצמה, זה יכול לתת המון חשמל ירוק לכולם, פלסטינים, ישראלים, ערד, דימונה, כל הר חברון, כולל חברון, יטא, סמוע, כל הזה. הכל טוב, התחיל מיזם, הצבא דווקא עזר במיזם הזה, עמוד מדידה, הצבא אמר וואלה, מתאים לנו, הקצו שטח בתוך איזה אתר צבאי להעמיד את העמוד הזה, כי לא הייתה עדיין רגולציה להעמיד תכנים של 60 מטר למדידה. לקבל אישור כזה, אתה צריך לעשות מדידה. מנהל חברת הכוח של חברון מאוד רוצה את הפרויקט הזה, זה ה-Hebron Electric Power, יש
הפקו וג'טקו, יש כמה חברות, משרד הביטחון, מה זה מתלהבים מהמיזם הזה? פרויקט אוויר הרים, אומרים, תשמעו, תלכו לישכב מתאם פעולות השטחים, אני צריך להגיש בקשה למידע, אחרי זה לעשות ככה, אחרי זה כבר שולחים אותי מה ההליכים לקבל את ההיתרים לחווה כזאת. אבל אז עובר עוד כמה זמן, המיזם עושה גלים, ואז אנחנו פוגשים את הצד הישראלי של המשחק. אני מקבל אחרי עוד שנה ומשהו, אותה גברת מהרל"שית של שר הביטחון, שהוא הבעל הבית שהגדל למי שלא יודע, זאת אומרת, דרך האלוף הפיקוד, מספרים לי ככה, תשמע, במקביל, בבקשה שלכם הוגשה למינהל האזרחי פנייה ממועצה אזורית הר חברון. אתם יודעים מה זה מועצה אזורית הר חברון? זו מועצה שרוב המתיישבים שלה הם מתנחלים, מה שנקרא, של יהודים, שהעניין שלה הקמת מיזם לייצר, הם רוצים, בקיצור, המועצה גם כן רוצה חוות רוח כזו. יש בעיה קטנה, אבל למועצה אין קרקע. אני באתי עם מיזם ש8 בעלי קרקע פלסטינים חתמו נייר אחרי שביקרו יחד איתי אצל דוקטור עומר קיטנה, ראש רשות החשמל הפלסטיני ברמאללה, והוא אמר להם שלא יתלו אותם, והם יסכימו שיציבו בשטחם עמוד רוח, בלי מכר של קרקע, בלי להזכיר, בלי כלום, בשבילם, להתפרנס, כמיזם משותף. הסכים. אז פתאום המינהל האזרחי ממליץ לאחד את הפרויקטים, את זה שיש לו הסכמה לקרקע ואת זה שאין לו קרקע. והגדילו ועשו, תשמע, בגלל שהמיזם המבוקש הוא בתחום השיפוט של מועצה הר חברון, שהבקשה תבוא דרכם. אבל בקיצור, ניסו לקבור וכמעט קבעו את המיזם. מהצד הפלסטיני גם לא תמלו ידם בצלחת. יש פה החלטת ממשלה של הפלסטינים מ-13 לדצמבר 2011, שאומרת כמה דברים. פתאום עוד פעם נזכרו, סלאם וטני, סלאם איחתיסאדי, הטרגדיה של העניין שלנו. הם ממליצים, המלצה בעניין Mountain Wind Project, הם הפכו פה את המילים. א', לא לאשר את הפרויקט עד שכל האזור שמדובר עליו יעבור להגדרת שטח A או B. השטח שאנחנו מדברים עליו הוא שטח C, הוא נברלנד כזה, בין ישראל, צפון יער יתיר, ישראל לשטח B ו-A. אתם קודם כל שיעבור אלינו השטח. דבר שני, נותנים הנחיה ל-Security Services, מה שנקרא אמנון וואקאי, שהם, הביטחון המסכל שלהם, שהם must actively follow up to protect the land and prevent its transfer by sale or rent to any other form to the Israeli part. יענו, אם יש איזה פלסטיני שיעשה איזשהו משהו, דיספוזיציה, שהביטחון המסכל ייכנס בו. יענו מה, גם הפחידו מהצד שלהם. טוב? לא מתייאשים אנחנו. יש ענבים יפים בהר חברון, יש כרמים יפים בהר חברון. ביישוב הר המסע התמחנו כמה שנים בלעשות, לגדל, לטפח כרמים. אמרנו, תשמע, יש פה המון כרמים, הרבה בעלי כרמים פלסטינים, כולם יוצאים באותו זמן של השנה בבת אחת עם סחורה לשוק של ענבים יפים, טעימים, רק נופל המחיר וכולם נשארים עניים. זה הרעיון של לגדל ענבים בהר חברון. מגדים על בעל, לא בהשקיה, קשה להם לבסט את העונה, את היציאה של הפירות הטריים לשוק, ואז כולם בבת אחד יוצאים, ענבים הכי טעימים בעולם במחירים כלום. אמרתי להם, חבר'ה, בואו ניקח את הענבים האלה, יש לנו ניסיון, נעשה אורגני, נעשה הסבת כרמים, חקלאות אורגנית של הענבים, ועשינו את זה. ולא סתם עשינו את זה, אמרנו גם נעשה מוצר, נעשה מיץ ענבים אורגני, ונמכור אותו לישראלים, ואתם תקבלו מחיר פי 3 יותר גבוה על הענבים שלכם. כי הישראלים, אגב, חנויות טבע, למה נקרא לישראלים? כי חנויות טבע בישראל משלמות על אותו מיץ ענבים כשהוא אורגני, פי 2 או 3. אין עדיין שוק חזק לאורגני בגדה. ובאמת עשינו מיץ ענבים אורגני. קראנו לו, הנה, ככה סוחטים באיזה קרש, ביקב, קראנו לו מיץ ענבים שמי, ופתאום במרחב השמי נהיה טעים, הנביא עמוס כתב כאן כמה מילים, הלוגו שתמי הרי לא אוהבת למטה, הכל בסדר. נהיה מוצר אחד, ואחרי המוצר האחד זה פתח את התיאבון, נהיה מוצרים, שטאפים עם כל מיני פלסטינים בהר חברון, חמודים קטנים, לא קרן גדולה. שטאפים, חמודים קטנים. שני הדברים במרכז,
זה דיפס, מי שמכיר דיפס ענבים, דיפס רימונים, זה דברים טעימים. שני האלה במרכז, עשינו אותם עדיין עם עמותה של נשים אלמנות פלסטיניות מבני נעים. הן אלמנות כי מדינת ישראל דאגה להפוך אותן לאלמנות, והן עושות את זה כל שנה, לוקחים ענבים מהר חברון ועושים מהם דיפס ומוכרים את זה עם המיתוג של שם. הטחינה השמית, טחינת קצח, זה מאוד בריא, גם את זה אנחנו עושים. אתם רואים פה את הדיפס, רואים פה את הטחינת קצח, ורואים פה את המוצר הדגל, טחינה שמית, עם סיפור ישראלים ופלסטינים, עושים ביחד משהו במרחב השמי, מרוויחים מזה ביחד, מבסוטים. מוצר אמיתי שמרגישים אותו, ולהבדיל מכל החבר'ה לך שמקשקשים על סלאם וואטני או סלאם אכתיסאדי, הם מאלה שמוכנים להצהיר למצלמה שזה מה שהם עושים. החבר'ה של אזור חברון, דרום חברון, מהכפרים, לא מעניין אותם בכלל רמאללה. אגב, רמאללה זה הרשות הפלסטינית, כל יתר השטחים, אין להם ברק, יש שם אז הם לא נמצאים. החבר'ה לא אכפת להם להצהיר בריש גלי. אפילו, for the record, בואו נראה איזה פיס קטן של חורה, ובזה אני מסיים. وجد دافيد ومأمون لا يدرسها. أصدقائي اليوميون وأنا أتمنى الخيار في إعطاء جسم لأفكارنا عن طريق منتجات ملموسة مثل الطحينة وعصير العنب العضوي. نحن نسمح لأفكارنا أن تخلق الواقع، وهذه المنتجات هي إثبات لمفهومنا للعيش والاقتصاد المشترك وبناء المستقبل الذي نتمناه. ما أقول أن هنا هو أن نستورد السلق من إثيوبيا لخطيطي هنا وهو يقوم بتصنيعها لبيعها في السوق. أقوم بأخذ العنب أيضا من جبل الخليل المشهور بالعنب، ونقوم بإنتاج العصير العضوي هنا لنبيعه ونصدره للخارج. احنا أول ما كنا نشتغل يعني في سوق البستان، فبالصدفة تعرفت على الأخ دودو، فعرض علي فكرة إنه أشتغل سلسل الإشو، فأنا نتمنى يكون كل شيء كويس وننتشر. وكما قلت هنا نالت أزمة المنطقة وتبعاتها من محاولة الكثيرين الخروج من دوامة العنف والتوترات التي ضيقت السياق على مبادرات يأمل هؤلاء أن تنعش حلم السلام الذي طال انتظار الناس له هنا. تجارتنا المشتركة تأثرت كثيرا بالتوترات الأخيرة في الشارع، لكن ما نفعله هنا هو تغيير الواقع. فمن السهل على السلطة الفلسطينية أو الإسرائيلية تأمين تصريحات إيجابية. حرية التنقل هي حق للجميع ولكل الشركاء في هذا المشروع، فنحن لا علاقة لنا بالسياسة، فنحن نصنع الحياة. زي الشام الفخور. وهذه الأرض التي فرق صراع قاتليها بالحواجز والجدران يبث إسرائيليون وفلسطينيون في جبل الخليل الأمل في نفوس المحبطة دائمة البقاء في الدائرة المفرغة. مبادرات فردية من شأنها النهوض باقتصاد المنطقة المتأزم، ليكن السمسم الإثيوبي وكروم العنب هذه حلقة وصل بين إسرائيليين وفلسطينيين اختاروا رسم مستقبل واحد بعيدا عن فكرة الصراع المتجذر هنا. من عسكري أنزل سلمان لليوم على الحرة. רשת חורה, וזה המרחב השמי היום. זה המרחב השמי היום. אפשר לגעת בו בקטן. אני מאמין שבגדול יגיע בלי יותר מדי היי-אופס, פשוט כי לא תהיה ברירה אחרת, ושם אנחנו הולכים. זה בנפשנו, מחולל הזהות מספר אחד של כל בן אדם שיושב במרחב הזה, מחולל הזהות מספר אחד של כל בן אדם, זה השפה שלו הרבה לפני המוצא של ההורי והאתני, ואני אוהב חומוס או שאני אוהב גפילטה. מחולל השפה מספר אחד, זה השפה שבה אנחנו חושבים ובה אנחנו קולעים את המציאות. יש קרבה מחייבת בין השפות השמיות, היא מחייבת, היא הופכת אותנו לנשאים של מערכות ערכים קרובות, בגלל מנגנון מיוחד שמקודד שם כל מיני דברים שאני אשמח אם תראו את
השערת בן שבת בהתחלה. אני גם רואה אותה היום, אני משתכנע קצת ממה שדיברתי לפני שנה. וזה התקווה האמיתית וההצעה שלי להנדס את המרחב הזה, בלי לעשות גלים יותר מדי. תודה רבה. אם יש כמה שאלות? המצגת מרתקת בשבילי. תודה. זה ממש מעורר הערכה והתרגשות, באמת. אמרת דבר אחד בקשר למשרד החוץ. אני אמנם לא יושבת כאן על תקן של עובדת משרד החוץ, על אף שאני יועצת למדיה דיגיטלית בערבית, אבל אני יכולה להגיד לך שיש רוח חדשה מנשבת במשרד. ירד. לצערי, המשרד מקוצץ כנפיים, כידוע לך. והיום ממש מתלהבים מפרויקטים בין אנשים. כשאני אעלה, אני אספר על המיזם שלי ואיך הייתה התגובה. רק מה, תמיד אין תקציבים, כי בכלל אין להם תקציב. אז זה לגבי מה שאמרת. אז ייתכן שמשרד החוץ אז באמת התנהל כפי שהתנהל, כפי שאתה הצגת. אבל היום יש ממש רוח חדשה בעניין הזה. תודה. תודה. יש שאלה נוספת למישהו? ההקדמה שלי היא כמו של לינדה, ההרצאה מאלפת, וכשאני חושב שב-30 שנים האחרונות השקעת כל כך הרבה אנרגיה, ענתה, כנראה לא היה תקציבים. השאלה היא האמת, בסוס של התקציבים ועל קרנות, היא לא מה שמונע מפרויקטים כאלה להתהוות. כאשר, אני טוען טענה, ומתייחס אליה, אני חושב שהפנייה אל קרנות ואל פוליטיקאים, שאורח חיים קשה להם קצר, זמן מחצית חיים של פוליטיקאי זה 2 ואם הוא משקיע בקרן של 3 מיליארד או 2 מיליארד או מיליארד, מה שהוא רוצה לראות תשואות מיד. יכול להיות שהבסיס הכלכלי צריך להיות מיידי יחסית, וצריך להיות על בסיס אחר. ציינת שהפוליטיקאים בצד הפלסטיני היו מוכנים לזרום איתך בתנאי שהם יקבלו את המרכזת, את המספר קידומת, למשל. זה צוין. אוקיי. זהו. אני אתייחס. כן, בקצרה. זה לא הוגן, זאת אומרת, אני ראיתי שני דברים. א', לפני אוסלו מה הייתה התייחסות, כולל מתוניס, כולל מההנהגה האותנטית של אש"ף בשטחים, ההנהגה האותנטית, להבדיל מהחבורה שהבאנו ביבוא אישי, מתוניס, החבר'ה של בית השרק, של אוריינטאוס, החבר'ה של עזה, החבר'ה של שכם, ההנהגה האותנטית אהבה את זה מאוד. היה לי איזה, לפחות 2 מפגשים עם פייסל בבית שלו, של כמה שעות, שהוא ניסה לשכנע אותי, דיברנו על זהות בכלל, הוא התחיל דיבר, הראה לי חוברות מחקר, על בכלל שהוא יבוסי, מה עזב אותי פלסטיני וכאלה, אנחנו יבוסים. הוא הראה לי בכתובים ובמחקר, שהשורשים יונקים בכלל כמונו מהאזור הזה של ירושלים. בקיצור, הדיבור היה אותנטי בכל הרמות. אני קראתי מחקר שלא מזמן, יוסי פרסמת, מחקר מרתק, שכל לא יודע, האנשים חושבים שתמריצים כלכליים פותרים הכל. אבל זה לא, יש עוד דברים שאנשים רוצים. לא רק כלכלה עושה את הדברים, לא רק תיתן כסף והדברים יקרו. והקרן התבססה לעיקרון הזה של כסף לא מספיק. אתה צריך לרקום לזה זהות, אתה צריך לרקום לזה זהות אותנטית שתבוא באופן טבעי. אז שלום, לשאלתך בקיצור, להגיד, לטעון את הטענה אחרי אוסלו, שמה שעשה אוסלו זה בסך הכל, בעיניי, יש הרבה שחושבים שאוסלו זה דבר גדול, זה לקחת קבלן ביצוע, במקום הצבא שלנו, בשטחים, שהילדים שלנו ילכלכו את הידיים, הביאו קבלן ביצוע. הקבלן ביצוע הזה יושב היום ברמאללה, הבחור החמוד, באמת חמוד, מוחמד שטאי, הדוקטור, שנייה ראש ממשלה, רוב השנים שלו, לפני שהיה ראש ממשלה, היה ראש פקדר. למה זה פקדר? Palestine Economic Construction and Development, הרשות הכלכלית לפיתוח, זה. הגוף המתווך שהתורמות הכריחו את הפלסטינים להקים כדי לראות שהכסף לא בורח בצורה מושחתת. אז הוא היה אחראי על הגוף שפיתח את כל הטכניקות לעשות מה שהתורמים לא רצו, ובשביל זה היום כל הכסף ברמאללה נראית לך כמו סינגפור, כל יתר הגדה נראית כמו
הגדה, וזה אוסלו. ואוסלו, הפרמדיטיישן של אוסלו היה לא אמיתי, לא נכון, הוא היה קומבינה. לקחנו קבלן ביצוע מסואב. ואנחנו משלמים, והם משלמים את המחיר. חברים שלי בחברון היום, שתבין, שנייה, לא, משפט אחד שאני אגיד מידע, אני לא מעריך, חצי מהמיקרופון אצלי. גם אצלי. כן, בחברון, באזורים שבהם אני מסתובב, אם אתה מזכיר שם של מנהיג מהרשות מזה, ישר זה יריקה לקרקע. למה? כי חוץ מהמגף הישראלי על הצוואר שלהם, סידרנו להם עוד מגף, אנחנו. והמגף הזה הפלסטיני על הצוואר שלהם, החאווה כפולה עכשיו, אתה מבין? אז אנחנו, אוסלו יצר סדרה של עוולות שהחרישו את האפשרות להתחיל לדבר על דברים אמיתיים. שנייה, משפט אחד, ארוך. אנחנו מוגדרים כאומת הסטארט-אפ, ולמעשה, אני רוצה לגמור את הטענה שלי. אנחנו מוגדרים כאומת הסטארט-אפ, ואני חושב שהסטארט-אפ לא נובע משהם קישורים אינטלקטואליים או משהו אחר, זה נובע מזה שהיום אתה לא מסוגל לעשות כמו שעשו בסין, שהקימו אזורי תעשייה ענקיים בגודל של מדינת ישראל, שמו הרבה מאוד כסף עם תשתיות, אלא בן אדם יכול לקחת, לשבת בבית, או במרתף, או באיזשהו משרד שכור ב$1,000 לחודש, בלי מימון ובלי רגולציה, ולהקים ווייז ולהקים וואטסאפ וכאלה דברים, ולמעשה המנגנון שצריך לדעתי לעשות את השלום, להרחיב את ארץ שם, זה למצוא לידים שהם קצוות עסקיים עם גופים ולא עם ארגונים. רגע שאתה עולה, אינשאללה, בדיוק. אבל אני נותן תקופה התשובה ארוכה פשוט, ויש לי מישהו בניו יורק, התשובה על זה היא ארוכה מאוד. הטענה ברורה, הטענה מוכרת, שלום, לא מספיק, יש יזמים 10 בלירה, ויש הוגים 10 בלירה, זה לא מספיק. אני לא מכיר יזמים 10 בלירה, אני מכיר כאלה שמחפשים תקציבים 10 בלירה. לא, אף פעם. אבל יזמים יש מעט מאוד. תקשיב טוב, שלום, אין בעיה של כסף אף פעם. אף פעם. כסף יש יותר ממה שצריך. יש בעיה של המגנט האותנטי שיכניס אותו פנימה. כסף יש, זה לא הבעיה אף פעם. תודה רבה חברים.